יש לי שיחת נפש איתכם על בעיות. לפני כמה ימים חשבתי איזה בר מזל אני שיש לי בעיה. איך זה נשמע הגיוני? הרי למה בעיה זה דבר טוב? כי מי שיש לו בעיות זה מישהו שיש לו משחקים. אם אתה משחק משחק מאוד מאוד קטן, לא משנה מהו, כנראה שלא יהיה לך בעיות. כשאתה משחק משחק גדול וממלא את החיים שלך, יחד עם זה מגיעות בעיות. הבעיות מראות לך שאתה בשטח שהוא קצת מעבר לאזור הנוחות שלך, מה שאומר שאתה צומח. בקיצור, בעיות הן דבר טוב, הן סממן שאתה מרחיב את האזור שלך, שאתה מגדיל אותו ושאתה רוצה להיכנס למקומות שאולי קודם לא היית בהם. בוא ניקח את זה לאזור מאוד פשוט, נגיד שאני רווק. נכון שאם אני אחפש זוגיות אני יכול להיכנס לבעיות, אני יכול להתאהב, אני יכול להיפגע, אני יכול להתאכזב, אני יכול ללכת לדייט לא טוב, אבל אתם יודעים מה עשיתי? התקדמתי. עשיתי משהו. בן אדם שמחליט לא להיכנס לבעיות, למעשה, האם הוא הרחיב את התחום, האם הוא יפתור את הבעיה, או האם הוא צמצם את התחום שלו. אז כמובן שהוא מצמצם. ברגע שבן אדם אומר, טוב, אז אני מפסיק ללכת לדייטים, מתי שזה יגיע, זה יגיע. למעשה, החלטתי שאני מפסיק את המשחק. ומי שהפסיק את המשחק, למעשה, יפסיק להיכנס לבעיות, אבל גם יפסיק לקבל תוצאות. אז תחשבו על זה מעכשיו, שבעיות הם סימן טוב, ותשמחו, וזה ממש בסדר. כל פעם שאני נכנס למשהו גדול וחדש, אני נכנס לבעיות, ואז אני סומך על עצמי, ואומר, אני אפתור את זה. אז חברים, בפעם הבא שיש לכם בעיות, תשמחו ותזכרו מה סיפרתי, ואם יש לכם חבר'ה שהחליטו לעזוב משחק כלשהו, תייגו אותם בפוסט כדי שיקבלו דרייב מחדש, כי בעיות זה דבר טוב. ביי ביי.